הקשבה לסיפור. חושם מבגדד. פעם ביקש חושם שאימו תבשל לו דייסת עדשים. אמרה לאימו, הלך הפרוטה, לך אל השוק וקנה לי שום, ואבשל לך דייסה כאוות נפשך. אמר חושם, טוב אמא, אך מה אעשה כדי שלא אשכח? אמרה האם, לך ואמרת, שום, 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 ולא תשכח. הלך חושם ושינן, שום, שום, שום דבר, שום דבר. ראה דייג שהטיל רשתו אל הנהר. עמד על ידו, הסתכל ואמר, שום דבר, שום דבר, שום דבר. משה הדייג את רשתו פעמיים ושלוש, ולא הוציא כלום, שום דבר. כעס על חושם, חלק לו סתירה מצלצלת ואמר, מה נטפלת אליי וקלקלת לי את הדייג באומרך שום דבר? נפעם חושם ואמר, וכי מה עליי לומר? אמר הדייג, אמור, 10-20 קטנים, 10-20 גדולים. עמד חושם ואמר, 10-20 קטנים, 10-20 גדולים. פרס הדייג את רשתו, ואסף דגים לרוב. קילה מלאכתו והלך. הזכר חושם כי הוא הולך בשליחות אמו. פנה ללכת ושינן. 10-20 קטנים, 10-20 גדולים. עבר על יד לוויה. הלך אחרי המבקים ושינן. 10-20 קטנים, 10-20 גדולים. שמעו קרובי המת וחמתם בערה בהם. התשמח לידינו? התרצה כי ימותו מאיתנו 10-20 קטנים ו10-20 גדולים? חלקו לו מכות נאמנות, וחושם בכה וצעק, וכי מה עליי לומר, אדונים נכבדים? אמרו, אמור, חיית, מת. אללה ירחמהו. הלך חושם ושינן. חיית מת, אללה ירחמהו. חיית מת, אללה ירחמהו. הגיע לשוק החייתים. ראה נבלת חתול. עמד ושינן. חיית מת, אללה ירחמהו. שמעו החייתים, היכוהו וצעקו. התכנה חתול בשם חיית? וכי מה עליי לומר, חייתים נכבדים, קרחו שם בבכיות. אמור, אוף, סירחון היום! הלכו שם ושינן, אוף, סירחון היום! אוף, סירחון היום! עברה קבוצת שפחות ועבדים, המלווים את גבירתם, בת נדיבים שיצאה מבית המרחץ, גופה נסוך, בריחות עדנים ממלאים את החלל. נטפל חושם אל התהלוכה וחזר ושינן. אוף, סירחון היום! רגזו עליו הסריסים, היכוהו וצעקו, הככה תעליב את גבירתנו? צעק חושם בבכיו. וכי מה עליי לומר? אמרו, אמור, חייתה נפשי. הלך חושם וקרא, חייתה נפשי, חייתה נפשי. פגש בשני מוסלמים מתקוטטים ומתקדשים באגרופיהם. עמד ואמר, חייתה נפשי, חייתה נפשי. נתרתחו המתקוטטים ושפכו עליו את זעמם. בין כופרים ארור, איך תשמח לעידם של מאמינים? התחנן חושם וקרא, וכי מעליי לומר רחימאים? שום דבר,
שום דבר, נזפו בו מעניו. מיד נזכר חושם בשום שיצא לקנות, נמלט כל עוד רוחו בו אל החנות הסמוכה, קנה שום בפרוטה וחזר הביתה, ובניבו עוד היה על צאתו חי מהרפתקאותיו. תוספות. תודה.